לכולנו נמאס לפתוח עיתון ולקרוא על עוד מקרה אלימות של בן נוער. נוער משועמם, שותה אלכוהול ברחובות, שובר ומרעיש. מה הפתרון היום? מעמידים עוד שוטר, עוד ניידת, וזה עוזר? המצב האמיתי מוכיח שלא. שאלתם את עצמכם למה? ובכן, דמיינו לכם שיש לכם גינה מלאה בעשבים שוטים. אתם עוקרים בכל יום עשב אחד ולמחרת גדל אחר. הפתרון היחיד הוא לטפל בנושא מהשורש, ולפתור אותו אחת ולתמיד. בעיית הוונדליזם נובעת ברובה מחינוך חסר ומשעמום רב. אני לא מציע רק עוד ניידת ועוד שוטר, אלא פתרון מערכתי שיכלול פתרונות בילוי ותעסוקה לבני הנוער. לקחת את הנושא הזה, להשקיע בו משאבים ולגרום לכך שהנוער הנתנייתי יטופח על פי המודלים המצליחים בעולם, וכמובן בהתאמה לצורכי הנוער של עירנו. עם 10 מקומות במועצה, הודות לכם, אני מבטיח להנהיג שינוי אמיתי גם בנושא חשוב זה. פדרינג לעתיד נתניה, מנהיגים שינוי.